בתל אביב הופך בין לילה לסלבריטי עולמי. עד מהרה הוא מתיידד ומתחכך עם אגדות חיות אחרות. יום אחד הייתי אצל מוחמד אל-פייד, בעל הרודס ובעל, אבא של דודי שנהרג נסיכת דיאנה. דרך אגב, הנה הטירת ווינזור. מייקל ג'קסון התקשר, ומוחמד אמר למייקל, מייקל, אורי גלרי sitting next to me. ולמעשה שמעתי את מייקל ג'קסון צועק, אורי גלר, וואו! והוא נתן לי את הטלפון ו... עשינו פגישה ופגשתי אותו בניו יורק ופשוט התחברנו. הוא ביקש ממני לעצב את התקליט החדש שלו שנקרא אינווינסיבל.